במערכה האחרונה היינו עדים שוב לעוצמתה הרבה של מערכת כיפת ברזל. עירותים של מאות רקטות בבת אחת ושינוי תמונת המערכה. אבל האם חשבתם פעם איך העירות הזה קורה? ארבע אחרי הצהריים. אזעקות צבע אדום נשמעות בכל אזורי הדרום והמרכז. לוחמי ההגנה האווירית שנמצאים בכוננות מידית מתחילים את עבודתם. הם רצים אל המאני, מרכז ניהול עירותים, מקבלים תמונת מצב של הרקטות שנמצאות באוויר וצריכים להחליט איזו רקטה לירת, או במילים אחרות, איזו רקטה תפגע באזור מיושב. שלום האזורים המאוימים נמצא בכף ידם. תחת הלחץ הכבד והאחריות הגדולה, הם מורים למערכת כיפת ברזל לשגר טילים מיירטים ובכך מונעים פגיעה בחיי אדם. אז מה קורה מרגע שיגור הטילים המיירטים? דמיינו מצב שבו מישהו זורק סיכה למרחק והמטרה שלכם היא לזרוק סיכה אחרת שתפגע בזו שנזרקה. קשה מאוד, לא? כל מערכת עירות שמכבדת את עצמה מצוידת במערכת מקם. וכך גם כיפת הברזל שלנו. תפקידה הוא לדעת בדיוק את מרחק, מסלול ומספר הרקטות שנכנסות לשטח ישראל. אז יש לנו מקם. למה עדיין כל כך קשה ליירט רקטות? ישנן מספר סיבות. לדוגמה, הגודל. הרקטות שנורות לעבר ישראל בדרך כלל מאוד קטנות, מה שהופך אותן לקשות לאיתור. אבל יש עוד דבר, שהופך את כל התהליך לקצת יותר מסובך. זה נקרא התנגדות אוויר. כוח שמופעל על הרקטות ומשפיע על המהירות שלהן ועל מסלולן. בניגוד אלינו, שלא ממש מסוגלים לחשב את הנתון הזה תוך מספר שניות, מערכת כיפת ברזל מחשבת ומדייקת את מיקום הנפילה מחדש בכל שלב. וכל זה עוד לפני ששיגרנו טיל תגובה, כן? לאחר התהליך הארוך והמייגע הזה, הגיע הזמן לשואו הגדול! אם חשבתם שטילי כיפת ברזל פוגעים ברקטות האויבות באופן ישיר, אז יש לנו חדשות בשבילכם. למעשה, הטילים מתקרבים ככל האפשר לרקטה וכלל לא פוגעים בה, אלא מתפוצצים לידה. אז בפעם הבאה שבה אתם שומעים את האזעקה המבהילה, תוכלו קצת להרגיע את עצמכם בידיעה שיש לכם על מי לסמוך.